שלום, נעזר בזהות שלמדנו כדי לפתור משוואות. למדנו מהן זוויות טריגונומטריות. אני מזכיר לכם, זווית טריגונומטרית יכולה להיות בין שני סינוסים, כמו פה, אבל יכולה להיות גם הזווית של סינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע שווה אחד. היא נקראת זהות, מהסיבה שהיא נכונה לכל הצבה של מספר במקום בטא. היות שאני יכול להציב כל מספר אפשרי, זאת זהות. ולא רק משוואה. כדי להתבלבל, נעזר בזהות הזאת כדי לפתור משוואות. מה שאנחנו נעשה כרגע, נפתור שלוש משוואות, שלוש דוגמאות, ונראה איך הדברים האלה באים לידי ביטוי. דוגמה ראשונה, שנייה ושלישית. נתחיל בראשונה. יש למשוואה סינוס בריבוע x, ועוד שני קוסינוס x שווה 1. הבעיה שיש לי פה, הבעיה, שיש לי פה גם סינוסים וגם קוסינוסים מעורבבים ביחד. אני חייב לדאוג להפרדת כוחות. או שיהיו לי רק סינוסים, או שיהיו לי רק קוסינוסים. מי שתקוע לי פה בכל מקרה זה הקוסינוס. מתברר שאת הסינוס בריבוע, אני יכול להחליף בקוסינוס בריבוע. איך? למדנו את הזהות שסינוס בריבוע בעת אבות קוסינוס בריבוע שווה אחד. מתוך זה אני יכול לקבל כל אחד משני הביטויים האלה. או שאני מבודד, כמו שרשום בצד שמאל, את סינוס בריבוע בטא, אני פשוט מחסר קוסינוס בריבוע משני אגפים, ואני מקבל שסינוס בריבוע בטא הוא 1 פחות קוסינוס בריבוע, או אם אני בוחר, אני יכול לבודד את קוסינוס בריבוע. אני פשוט מחסר משני אגפים את סינוס בריבוע, ואז אני מקבל שקוסינוס בריבוע הוא 1 פחות סינוס בריבוע. כל החוכמה היא לבחור את מי אני מבודד. ברגע שאני בחרתי בתבונה, את מי אני מבודד? קלי קלות. אז בואו נחזור למשוואה שלנו. הקוסינוס פה תקוע לי. את הסינוס בריבוע, אמרנו שאני יכול להחליף בקוסינוס בריבוע. לכן אני מבודד דווקא את הסינוס בריבוע, ואני מביע אותו באמצעות הנוסחה הזאת, שזה שווה לאחד פחות קוסינוס בריבוע. את הביטוי הזה אני מציב במשוואה המקורית. ואז מה אני מקבל? אחד פחות קוסינוס בריבוע. שזה היה סינוס בריבוע, ועוד פעמיים קוסינוס, שווה אחד. קיבלתי משוואה של רק קוסינוסים, כבר יש לי חיים פשוטים יותר. אם אני רואה, אני שם לב, האחד הזה מתקזז משני אגפים, ואני יכול להוציא גורם משותף קוסינוס X, להזכיר לכם, קוסינוס בריבוע X, הכוונה היא לקוסינוס X, כולו בריבוע. זה בעצם אומר קוסינוס X כפול קוסינוס X. ולכן אני יכול בצורה כזאת להוציא קוסינוס X כגורם משותף, ומה שנשאר לי בתוך הסוגריים זה מינוס קוסינוס X ועוד 2. המכפלה של שני הדברים האלה שווה ל-0, מה שמחייב שאו הראשון שווה ל-0, או שהשני שווה ל-0. נתחיל דווקא עם השני. מתי מינוס קוסינוס X ועוד 2 יכול להיות שווה ל-0? זאת שאלה מצוינת. בואו נזכר מה הערכים שקוסינוס יכול לקבל. הערך הכי קטן של קוסינוס X הוא מינוס 1, הערך הכי גדול של קוסינוס X הוא פלוס 1. לכן מינוס קוסינוס X ה, יכול לנוע בין 1 לבין מינוס 1, נוסיף לו 2, הוא לעולם לא יכול להיות 0. בעצם החלק הימני הזה, האופציה הזאת שמינוס קוסינוס X ועוד 2 לא מתקיימת. וכל מה שנשאר לי זה למצוא את החלק השמאלי, מתי קוסינוס X שווה ל-0, שזאת משוואה פשוטה שאנחנו כבר ממש יודעים לפתור אותה, קוסינוס X שווה ל-0, כל פעם שאני נמצא פה למעלה במעגל, או פה למטה במעגל, ולכן הפתרון כפי שרשום פה, 90 מעלות ועוד לא K-360 אלא K-180 מעלות, כי אני יכול להוסיף חצאי סיבובים, וכל פעם שאני מוסיף חצי סיבוב, אני מסודר. דוגמה שנייה, סיפור חדש, הנה המשוואה שלי, 2 פחות 2 סינוס X, פחות קוסינוס בריבוע X שווה 0. אותה בעיה שהייתה לי קודם, יש לי פה עירוב של סינוס X מצד אחד וקוסינוס בריבוע X מצד שני. ראשית חוכמה, או רק סינוסים, או רק קוסינוסים. אני יכול לבטל את זה שבריבוע. אני לא יכול לבטל את הזה שהוא לא בריבוע, ולכן אני תקוע עם הסינוס X, מה שמחייב אותי להמר את הקונסינוס בריבוע לסינוס בריבוע. איך אני עושה את זה? באמצעות הזירות שהייתה לי קודם. קונסינוס בריבוע X שווה ל-1 פחות סינוס X. את הקונסינוס בריבוע, במקומו אני פשוט מציב את 1 פחות סינוס בריבוע. מה קורה לי? 2, העתקתי, פחות 2 סינוס X, העתקתי, פחות... במקום קוסינוס בריבוע, פחות 1 מינוס סינוס בריבוע x. צריך להתארגן פה עם הסימנים טיפה, כדי שהדברים יסתדרו, ואני מקבל פה איזושהי מין משוואה מאוד אה, לא ברורה, 2 פחות 2 סינוס x ופחות 1 ועוד סינוס בריבוע x. כל זה שווה 0, בואו נעשה קצת סדר, וקיבלתי פה משוואה, סינוס בריבוע x, שהכוונה היא לסינוס x כולו בריבוע, פחות פעמיים סינוס x, ועוד 1 שווה 0. עכשיו תשימו לב שזאת לא משוואה ב-X, זאת כן משוואה ב-X. ובכל זאת הנעלם שיש לי פה הוא סינוס X. אילו הייתי מסתכל על המשוואה הזאת בתור הנעלם הוא סינוס X, הייתי פה מקבל משוואה ריבועית. אם למשל נקרא לסינוס X בשם T, בואו ניקח T, נקרא לו T ונראה מה אני מקבל. אז במקום סינוס בריבוע X, אני מקבל T בריבוע. במקום מינוס פעמיים סינוס x, אני מקבל מינוס שני t ועוד אחד. קיבלתי את המשוואה הריבועית הקלאסית, t בריבוע פחות שני t ועוד אחד, פחות שני t ועוד אחד, זה אפס. מזכיר למישהו משהו, נוסחות כפל וכך הלאה, זה בעצם t פחות אחד, כל זה בריבוע שווה לאפס. מתי מספר ביטוי בריבוע יכול להיות אפס? רק אם הוא עצמו אפס. זה יכול להיות רק אם t מינוס אחד בעצמו, הוא אפס, וזה קורה רק כאשר תהיה אחד. כלומר, את החלק הריבועי פה אנחנו יודעים לפתור מחטיבת הביניים, זה לא בעיה. החוכמה היא לזכור שבעצם מי הוא T הוא סינוס X. כלומר, בעצם יש לי פה משוואה טריגונומטרית, סינוס X שווה 1, ואותה אנחנו גם כבר יודעים לפתור עם מעגל טריגונומטרי פשוט מאוד. מתי הסינוס מקבל 1? תמיד פה, כאשר נמצא פה. בנקודה העליונה שעל המעגל, זה המקום היחיד לאורך המעגל שאני מקבל סינוס אחד, ואכן הפתרון, כפי שרשום פה למטה, 90 מעלות, ועוד מספר שלם של סיבובים. סיימנו את דוגמה 2, עוברים לדוגמה 3. מה המשוואה שיש לנו פה? משהו יפהפה. שמונה פעמים, סינוס בריבוע, ועוד פעמיים, קונסינוס, כל, כל זה שווה ל-7. מי שהמציא את המשוואה הזאת, מגיע לו פרס נובל. שוב אותו סיפור, אני רק רוצה או סינוסים או קוסינוסים. את מי אני יכול להמיר? אני תקוע עם הקוסינוס, אותו אני לא יכול להחליף. את הסינוס בריבוע אני יכול להחליף לקוסינוס בריבוע. ואני משתמש בזהות שיש לי פה, סינוס בריבוע x שווה ל-1 פחות קוסינוס בריבוע x, אני פשוט מציב את זה פנימה. אני מקבל את כל הביטוי הזה. שמונה פעמים. 1 פחות קוסינוס בריבוע ועוד פעמיים קוסינוס שווה 7. אני מציב קוסינוס x שווה ל-t, עושה סדר בעניינים ואני מקבל 8 פעמים 1 פחות t בריבוע ועוד 2t שווה ל-7, קיבלתי סתם משוואה ריבועית רגילה. אני צריך לעשות בסדר, לארגן אותה, ליישר את הדברים. אני מקבל משוואה מאוד סטנדרטית, מינוס 8 t בריבוע ועוד 2 t ועוד 1 שווה ל-0, ואותה אני פותר באמצעות נוסחת השורשים בצורה הפשוטה ביותר. צריך לזהות את a הוא מינוס 8, b הוא 2, c הוא 1. בדיסקרימיננטה b בריבוע פחות 4ac ויוצא בסופו של דבר מה שיוצא יש שם מינוס 2 פלוס מינוס 6 חלקי מינוס 16, בסופו של דבר אני מקבל אחרי כל החשבונאות הזאת שני פתרונות, t1 מינוס רבע ו t 2 חצי. מי זה הטים האלה? הטים האלה, בואו נזכר, הטים האלה זה בדיוק קוסינוס x, כלומר קיבלתי שקוסינוס x יכול להיות חצי, או קוסינוס x יכול להיות מינוס רבע. מה זאת אומרת הקוסינוס הוא ככה או ככה? קוסינוס מדבר על ימינה שמאלה. זה אומר או שנמצא חצי ימינה, או שאני רבע שמאלה. בואו נסתכל על זה לאט לאט ובמדויק. הצבנו t קוסינוס x, פתרנו את המשוואה, ולכן קיבלנו שקוסינוס x שווה חצי, או קוסינוס x שווה מינוס רבע. מה זה אומר לי? ארבעה קבוצות פתרון. שתיים עבור קוסינוס x שווה חצי, שתיים עבור קוסינוס x שווה מינוס רבע. איך עבור חצי? עבור חצי, הקו שלי, הזה, חצי ימינה, יש לי שתי זוויות במעגל שנותנות לי קוסנוס שהוא חצי. ואני מקבל גם את שתי האפשרויות של מינוס רבע, שמינוס רבע שמאלה. וככה אני מקבל ארבעה פתרונות. אני פשוט נעזר במחשבון, ומה שיוצא, אני מרוצה. קוסוס x שווה לחצי, מקישים במחשבון, יוצא שקוסוס שווה ל-60 מעלות ועוד ציובים שלמים. בזכות הזוגיות של קוסוס, אני יודע שאחד הפתרונות האחר, הוא מינוס 60 מעלות ועוד ציובים שלמים. אותו דבר בדיוק, נכון עבור מינוס רבע, מחשבון, קוסוס x יוצא לי 104 מעלות נקודה 48. ועוד סיובים שלמים. בזכות הזוגיות, אני יודע גם שמינוס 104 מעלות נקודה 48 ייתן לי אותו פתרון. וככה קיבלתי ארבעה קבוצות של פתרונות למשוואה היפיפייה הזאת. אז זהו, ראינו בעצם איך משתמשים בזהות הזאת, סינוס בריבוע בטא ועוד קוסינוס בריבוע בטא, כדי לפתור משוואות. החוכמה, לדעת כל פעם את מי אני מבודד ואיך אני אה, נשאר רק עם פונקציה אחת, או רק עם סינוסים או עם רק קוסינוסים. תודה רבה.